בוקר טוב, יום הזיכרון היום. אני רוצה לדבר על הגשמה עצמית. ככל שהפרוסס הזה מתקדם, לאט לאט, נכנס לזה גם בשיחות האלה, אז אני מתחיל להבין שיש עניין של הגשמה עצמית. שאני בתור אומן חווה אותו בנגינה, ביצירה, בכתיבת שירים, כמו השיר הזה שהעליתי, אורות חשמל וזרקורים, שמדבר בעצם על איזה תנועה שלי בתוך העולם, למרות כל מה שהעולם רוצה, שאני אהיה, ומה שאני רוצה זה להיות אני, ומה שאני זה בעצם לכתוב שירים, וככה אני מגשים את עצמי. ואני חושב שזה הנקודה. כי ברגע שאתה פועל בתוך העולם, אתה עושה את מה שאתה צריך, גם אם זה נראה הכי משונה בעולם, לשאר בני האדם, ואתה מרגיש אם זה טוב, אז זה נכון. זה נכון שזה מה שצריך לעשות. בלי שום ספק. זה בכלל לא משנה אם אתה גם רואה תוצאות בטווח הקצר, מהיום ליום, או בעוד שנה, או בעוד שנתיים, או בעוד שלוש שנים. אני חושב שזה אחד ההבדלים הגדולים, או לא יודע אם ההבדלים מקדימים, אבל אחד הדברים החשובים שלך זה להקשיב ללב שלך. תמיד להקשיב ללב שלך, כי הלב שלך באיזושהי דרך תמיד יודע מה טוב בשבילך, ומה נכון בשבילך לעשות. ואם נכון בשבילך לצורך העניין בשבילי להעלות איזשהו סרטון, של שיר שהוא ערום, הוא מדבר בדיוק על העניין עצמו, בלי שום הפקה מסביב, וכנראה שזה מה שנכון. אם דברים אחרים יגיעו, זה לא משהו לא צריך לשאוף אליהם ולא צריך לכוון אליהם. אבל כרגע, ביום יום, אם זאת ההגשמה העצמית הקטנה שלך באותו יום, then do it. Then do it, you gotta do it. חייב לעשות את זה. אני חושב שאחד העניינים של אומנים, או בכלל של חשיפה, זה שההגשמה העצמית שלהם הרבה פעמים נוצרת מול אנשים אחרים, מול קהל. והקהל עצמו הרבה פעמים מסית מהעניין הפנימי של הבן אדם. הרבה פעמים, כאילו מה שקרה לי לפחות, יש לי אפילו איזה שיר שקוראים ליום העצמאות. הוא אומר, אש, כסף, מטבעות ועשן, תפסו אותי פעם כבר הרבה פחות מוכן. שבעצם העולם הזה של העולם החיצוני, של האנשים, של הפרסום אולי, של הדעת קהל, של מה חושבים עליי, של איך אני אמור להיראות, של כמה מגניב אני צריך להיות, של כמה כל הזמן בשיא אני צריך להיות, שכמה אני צריך כל הזמן לתפקד ולהיות במרכז העניינים, להנהיג, כל העניין הזה לפחות. תפס אותי באיזשהו מקום שלא הייתי מוכן לכל הסייד, איך קוראים לזה? לא יודע אם סייד, אבל בתוך כל הגשם יש הרבה בוץ. בתוך כל הגשם יש הרבה בוץ. אם אתה מתפלל לגשם, תתכונן להתמודד עם הבוץ. ולא הייתי מוכן אז. פשוט לקחתי שני צעדים אחורה, ופופס, עברו להם איזה 20 שנה פתאום. ואני מבין איפה הייתי אז. וכמה עבודה הפנימית שלי והמוכנות הנפשית שלי לא היו שם. במיוחד, לא יודע אם כך בחור בן 20, 22, שהוא כולו תמים. לפחות אני ככה מאמין שאנשים בני 20 הם יותר תמימים מאשר אנשים בני 40. ומפיל עליו, אתה יודע, את כל ה... אנשים האלה שיודעים ועברו והפיקו ועשו וראו והתמודדו, ופתאום אתה מניח אותו מול כל הזרקורים והפלשים האלה, זה לא תמיד טוב. להפך, אני חושב שזה ממש לא טוב, כי זה יכול לפרק בן אדם, אלא אם כן הוא נבנה לזה מגיל צעיר במוכנות גדולה. וגם שבעולם הזה יש המון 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 פיתויים שהם כמו סמים ואלכוהול וכסף וכל הדברים שקשורים לתאוות, שהם יכולות לפעמים להפיל בן אדם. ולמה אני מתכוון?
בדרך כלל, בן אדם שהוא אומן, או מישהו שהוא כותב שירים, הוא יושב בחדר שלו וכותב את השירים שלו לעצמו, בדרך כלל. איפשהו זה יושב אולי גם לאחרים, אבל בשלב אתה כותב את השירים האלה לעצמך. עכשיו, שאתה יושב באינטימיות שלך, בתוך החדר שלך, וכותב את השיר על דף, עם עת, או על המחשב, או על... לא יודע איך, איך שאתה כותב את השירים האלה, או מקליט את עצמך בטלפון, או בפלאפון, או whatever. אתה בחדר שלך, אתה בתוך הקירות, אתה בתוך הווילונות, אתה נמצא במקום פנימי, סגור. ואז אתה לוקח את היצירה הזאת, ובבת אחת אתה מגדיל אותה ומעצים אותה בחוץ. ולפעמים, כמו שאני הרבה פעמים מרגיש, כי מכיוון שהרבה פעמים ההופעות שלי, אני מגיע למקומות שלא מכירים אותי. כלומר, לא רק שלא מכירים את השירים שלי, גם לא יודעים מי אני. אז זה מעצים את החוויה, את החוויה שהיא תמיד נראית לי קצת מוזרה. אתה בא ואתה בעצם שר שירים לאנשים מהלב שלך, מהחיים שלך, נותן את האמת שלך, אנשים שלא מכירים אותך בכלל, אתה לא יודע אפילו מי הם. כלומר, אם תיקח עכשיו, נגיד, שיחה בינך לבין בן אדם שאתה לא מכיר, לזר, זר שכל מה שהוא עושה, הוא פשוט יושב באותו מקום כמו שלך, ופתאום תתחיל לספר לו מה עובר עליך ומה היה לך, וכמה, לא יודע מה, עברת חוויות עם, עם המשפחה שלך, עם החברים שלך, עם עצמך, אתה דיפ דאון, אתה שופך החוצה מה שיש לך. יכול להיות שהבן אדם הזה היה מרים גבה, ומסתכל עליך ואומר, מה נסגר איתו? אבל כאילו בתוך שיר, מותר לעשות את זה. זה מין איזשהו, איזה הסכם כזה, שהוא אפשרי. כאילו, אתה יכול לבוא ולהגיד את מה שיש לך. עכשיו, מצד אחד, זה מה שחשוב לזכור. כאילו, זה מה שאני מנסה לשמור עליו. גם שאני מופיע לפעמים במקומות שאני לא כל כך מכיר את האנשים. אתה יודע שכשאתה מחובר לעצמך, ואתה בעצם מקשים את עצמך, אתה מרפא את עצמך. כלומר, זאת הדרך שלך לרפא את עצמך. זה המקום שבו אתה יכול, מה שנקרא, לעבוד על הפצעים שלך, לפתוח את כל החבלות שלך, את כל הכאבים שלך, את כל המצוקות שלך, ולרפא את זה. עכשיו, כשאנשים אחרים מתחברים לזה, אתה גם יכול לרפא, או אתה מרפא אפילו גם אותם. לפעמים עצם הפתיחה של הפצע, עצם זה של דברים שהם עצורים וסגורים בפנים, הם אלה שכבר מתחילים לייצר את הריפוי. כי אתה מודה בזה שיש לך כאב, והפצע נפתח. למרות שלפעמים זה יכול ליצור גם תגובה, גם אצלי. תגובה שהיא לפעמים אנטי. או מישהו בא ונגיד מדבר איתי על איזשהו משהו שאני לא מוכן אליו, אני יכול פתאום להרגיש כעס, להרגיש כל מיני תחושות שהם... מה הגשמה עצמית בתוך זה. אבל זאת העבודה, זאת העבודה. העבודה היא להיכנס פנימה, במקרה שלי, לכתוב את השירים, ולהוציא אותם החוצה, ולעבור את החיים כמו, כמו מסכת אחת גדולה של, של שירים. אני חושב שהמנגינה היא נושאת את ה... היא כאילו הצוף, או הדבש, של הכאב. יש עם זה תמיד שחרור גדול, וגם אני מרגיש בשיחות האלה שכרגע בחיים שלי השחרור הגדול הזה מגיע לי מתוך השיחות האלה. יכול להיות שגם מתוך מחויבות שלי להגיד, שיבו, אני פה, אני קיים, אני רוצה להגיע אליכם, אני רוצה לדבר איתכם, אני רוצה לנגן לכם, אני רוצה להשאיר לכם. ואני מקווה ש... מישהו פעם אמר לי שהקהל שלי מחפש אותי יותר ממה שאני מחפש אותו. זה יכול להיות, אני לא, אני אומר את זה בשיא הצניעות, כמובן. לא... זה בא מהמקום הזה, שאם יש לי קהל, אז אהלן, אני ג'ובר, ואתם מוזמנים להופעות שלי. ואני אשיר בטח את יום העצמאות, אולי גם את אורות חשמל וזרקורים, השיר החדש. זהו, יש לי עוד הרבה מה להגיד, אבל נראה לי שלהיום זה 10 דקות. אמרו לי, תעשה
אמרו לי כל מיני דברים, ששתי דקות, חמש דקות, עשר דקות, 12 דקות. זה מה שאני מרגיש, שעל הבוקר ככה לדבר את מה שישנתי עליו. זה הגשמה עצמית. וזהו, אני שולח את לחמי על פני המים. אני לא יודע לאיזה אוזנם זה יגיע. The next conversation, I'll try to make it in English. So people in English also can understand and know who I am. קצת מוזר לשנות language. בכל אופן, יום הזיכרון זה יום לא פשוט, במיוחד לנוכח הדברים שקורים בארץ בזמן האחרון. Let it be. שיהיה יום טוב, עוד מעט תהיה צפירה, ובשורות טובות לכולנו. יא, תודה, הגשמה עצמית, זה העניין. אני ממשיך בפרוסס, נתפגש. ג'ומבר.